שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הנה מספר דברים שאולי לא ידעתם על האורח שלי היום. יש לו 6 אחים ואף לא אחות אחת, אבל כבר יש 5 כלות. לא נולדה בת לצד 4 בנים. הוא בן 34 ונמנה על צעירי חברי הכנסת. הוא כתב 2 ספרי הלכה והחלום שלו היה להיות רב. לא הסתייע. בעיריית ירושלים הוא החזיק בתיק הספורט החרדי, כן, יש דבר כזה. החל לכהן בכנסת אחרי שהופעל החוק הנורווגי, ולכן הוא נכנס לשם. שלום לחבר הכנסת מלכיאלי, סליחה, מש"ס. שלום לך. מה שלומך, חבר הכנסת מלכיאלי? ברוך השם, מצוין. כן, אתה נכנסת לכנסת ממש לפני 4 חודשים, בדצמבר 2016. לפני 4 חודשים נכנסתי, כן. וזה היה שוק גדול? האמת היא שלא, זה היה די בהפתעה. לא ידעתי שזה יגיע. כי אתה רשום במקום ה-11 ברשימת ש"ס. נכון. איך פינו כל כך הרבה מקומות בשבילך? לא, אז התפטר סגן שר בחוק הנורווגי ונכנס מישהו. היה אדם שהתפטר כי הלך לתפקיד אחר, וככה זה התקדם, ואחרי זה אני הייתי מספר 8 ברשימה, והשר, יושב ראש התנועה, הרב אריה דרעי, החליט שהוא רוצה לפנות לטובת צעירים ברשימה, ולהשקיע. הוא גם שר פנים, הנגב והפריפריה, חבר הקבינט, יושב ראש תנועה מאוד גדולה, יש לנו מעל 170 חברי מועצות בארץ. אוקיי. בשביל לנהל את טובת כל המערך הזה. לא ראשי מועצות, נציגים במועצות. חברי מועצות, כן. ובשביל לנהל את כל המערך הגדול הזה, הוא פינה את מקומו בכנסת, ואני נכנסתי. יפה, ואתה לפני כן היית בתפקידים ציבוריים. אגב, אנחנו נציין שאתה הגבר הכי צעיר, חבר הכנסת, לא חברת כנסת, כי יש חברות כנסת צעירות ממך, שרן השכל, ויש את סתיו שפיר, כמדומני, נכון. ששתיהן צעירות ממך, אבל אתה הגבר, הזכר, החבר כנסת, הצעיר ביותר שיש. הנה עוד תואר. כן. אתה יודע, לא יודעת, זה לדעתי תואר ריק מתוכן, אבל זה תואר. זה מום עובר. זה מום עובר, כן. זה פגם שלא נשארים איתו. נכון. אוקיי. שמעון פרס באמת נהג לומר, אני לא אשאר צעיר, הוא בסוף באמת הלך מאיתנו, אבל זה לקח הרבה שנים, וטוב שהוא היה איתנו. עכשיו בוא נדבר באמת עליך, אתה הגעת לכנסת, אחרי שהיית בעצם בפעילות ציבורית גם בעיריית ירושלים. כן. אבל רצית להיות רב, אז מה קרה? מה התקלקל בדרך? אמרתי ככה, גם כבר כילד, ואחרי זה כנער, כתלמיד ישיבה, ראיתי את עצמי כרב, כמחנך, רב בישיבה. הפעילות הפוליטית... ולמדת בישיבות, גבוהות, מה שנקרא. כן, ואחרי זה גם בכולל, ולימדתי גם. נבחנתי ברבנות, קצת מהמבחנים. לא תכננתי להגיע לפוליטיקה, זה ממש לא היה במסלול, לא ראיתי את עצמי. אם היית אומרת לי לפני 5 שנים, שיום אחד אני אהיה מול נחמה דואק כחבר כנסת, הייתי אומר לך, גברתי, התחזית שלך שגויה. אבל זה התחיל לפני קצת יותר מ4 שנים, בפעילות עוד לא פוליטית, עוד לא במועצת העיר, כן. ברמה שכונתית, במתנ"ס, כחבר הנהלה, ביקשו ממני רבני השכונה ואנשים, תיכנס לזה. אני לא רציתי בתחילה, אבל הבנתי שהיה גם לחץ מאוד גדול. אמרתי, טוב, במסגרת שכונה, כבר כמה זמן זה יגזול, להתנדב בפעילות הציבורית אני מוכן, אבל זה רץ משם... ותמיד זה היה בש"ס, כלומר זה היה ברור? לא, בכנסים זה לא ש"ס, הייתי מזוהה כמובן עם הרב עובדיה יוסף, עם אנשי ש"ס בעירייה, אבל לא, זה נציג פרטי של השכונה, ואחרי כ10 חודשים מהבחירות למועצת העיר, ואיכשהו השם עלה... ואמרו לך, רוץ. וזה היה ככה, רוץ מיכאל, רוץ. חיפשו זוגי אנשים צעירים מהשכונות, נציגי שכונות, ואיכשהו מסעתי את עצמי ברשימה, וזהו, נכנסתי לעירייה. זו תקופה מרתקת מאוד. אהבתי את המקום. החזקת בתיק הספורט החרדי. אז החרדים עושים ספורט? זה נראה לי כאילו אוקסימרון, כלומר, משהו שלא נדבק. אז אחרי מה עושים שם בתיק הזה? יפה, אז אחרי שבאמת, בדיוק מה שאת אומרת, אחרי שכוננה הקואליציה בעיריית ירושלים, אמרו לי, אתה תחזיק את תיק ספורט החרדי. זה היה נשמע לי שר בלי תיק. כאילו, העיקר שתקבל איזשהו תואר. או סגן שר בלי כלום. כן, עכשיו, וכשנכנסתי לשם, גיליתי, וברוך השם גם הבאתי הרבה כסף לאגף הזה. למה? דבר ראשון, הציבור החרדי עושה המון פעילות ספורט בתוך המסגרת החרדית. כמה? כשהם מעל הדוכן מתפללים ומתנדנדים? לא, זה בתוך התרבות תורנית. אוקיי. זה היה בהומור כזה. כן, אני מבין, אני הייתי גם בהומור. אני אתן לך דוגמאות של פרויקטים שעשיתי. עשינו מסלול אופניים ל1,100 בחורי ישיבות, עשינו פרויקט ניווט במשך יומיים לכ500 בחורים,
עוד פרויקטים בתוך מסגרות לבנות, לבנים. ובטח בריכות שחייה בריכות שחייה. עם שחייה מופרדת. בוודאי. נפרדת לגברים ולנשים. לגברים, לנשים, בתוך בתי הספר ומחוץ לשעות הפעילות, גם עם נוער שלא נמצא בתוך המוסדות. התיק הזה מאוד ריתק אותי, הבאנו הרבה הישגים לשם. אבל תשמע, נדמה לי שבמרתון האחרון, הרבנים אמרו להפריע למרתון משום מה, אם אני לא טועה. לא, הרבנים שלי לא אמרו להפריע. הרבנים שלך לא אמרו, ולא הפרענו, אמנם זה קצת יצר פקקים, אבל אנחנו במסגרת מקבלים את הדין. הסטטוס קוו הירושלמי מקבלים את הדין. אוקיי. אבל אתה חבר כנסת חדש, אנחנו באמת הופעת בחיינו, הפצעת בחיינו לפני מספר חודשים, ואני רוצה קצת ללמוד עליך. איפה נולדת? איפה גדלת? נולדתי בירושלים. גדלתי בירושלים, למדתי גם ההורים מאיפה? גם, ירושלים, נולדו בירושלים, חיו... ממוצא יש... פרסים. פרסי, אוקיי. במקור. אוקיי. תמיד חרדים? אם אנחנו רוצים לדבר על הדור הקודם, זה לא היה כל כך מקוטלג, מי חרדי. היום אנחנו... סתפק בהורים שלך. חרדים, כן, בהחלט. חזרו בתשובה והתחרדו. לא. היו אנשים שהיו דתי, היו שייכים לקהילה תמיד. אבא שלי כן עשה צבא, למד במוסדות לא בהכרח חרדים, אבל אנחנו כבר התחנכנו מגיל קטן במוסדות חרדים. לא עשית צבא? לא, שירות אזרחי, כן. לא, אתה אומר את זה כאילו, שאלתי אותך אם... לא, כנתון, כן. והתחנכתי במוסדות חרדים, את ילדיי אני מחנך במוסדות חרדים. הם גם לא ילכו לצבא? כי בש"ס, לדעתי, מרבית חברי הכנסת כן שירתו שירות כזה או אחר בצבא. אני אומר לך, אני נאמן לפסקו ולדרכו של מרן הרב עובדיה יוסף, שהוא אמר את הדבר הבא. כל עוד אתה בתוך התורתו אומנותו, על כל המשתמע בכך, שבאמת יושב ולומד ולא לוקח את המקום הזה כסיבה להתחמק, אז המקום שלך הוא באמת בישיבה. ואני מאחל לעצמי שהילדים שלי יהיו באמת אנשים שימותו באוהלה של תורה. כן, שלא ימות, שיחיו טוב. באוהלה, כן, אני מבינה את זה, כן. שפשוט את נפשם ימסרו למען לימוד התורה במובן העליון והטהור. אני מחנך אותם על זה ואני מכוון אותם לשם. אוקיי, אז הבית שגדלת בו, מה אתה זוכר מהילדות שלך? באיזה שכונה היה? ילדות יפה, בר אילן, בירושלים. כמובן, יש את הניחוחות. שם סגרו אותה, כל שבת היו שם הפגנות עם סוסים ולך תדע. אני זוכר את עצמי. אתה זוכר את זה? לא, אבא שלי לא הסכים לנו להשתתף בהפגנות. לא היינו כילדים, לא נגענו. יש לך אבא חכם. נכון, זה האמת צריכה להיאמר. ראינו את זה מהחלון, היה למטה מהומות. כשהיה דברים מורשים עם כל הרבנים, כמובן שהשתתפנו, אבל בפרעות לא היינו שותפים. והיו פרעות. היו. הניחוחות של שוק הבוכרים, מוסיוף, התפילות, זה גם היה חלק מהילדות. כן. ילדות יפה. ילדות יפה. מאוד. גם ההורים היו נוסעים לטיולים, הייתם או שזה הכל במסגרת ירושלים? לא לחול. אבא שלי, אני חושב שמעולם לא יצא לחול. באיזה גיל פעם ראשונה היית? אבא שלך מעולם לא היה בחול? מעולם לא היה בחול. לא עזב את ארץ ישראל? ולא חסר לו כלום. מאידיאולוגיה? הוא טוב לו בארץ, הוא תמיד אומר, מה אני מחפש בחול? מה יש לי שם שאין לי פה? בין כמה היית פעם ראשונה שאתה נסעת לחול? 20. 20? כן. עוד לפני שניסית בעצם. נכון. אוקיי. יצאתי עם חברים לחתונה של חבר. איפה? בצרפת, ואגב זה גם עשינו טיול ללונדון. כן? אתה זוכר את זה? כן. זה היה שינוי מדהים? לא, זה לא היה לי איזשהו חלום לנסוע לחו"ל, אבל זה פעם ראשונה, יש לזה את הפעם הראשונה שלו. יש את מאז היית מספר, בטח היית מאז. הייתי, כן. כן, אוקיי. ואת הילדים שלך אתה לוקח הילדים שלי קטנים היום. אני חושב שלקח אותם איתי ביחד לחו"ל, גם הם לא ייהנו מזה, וגם אני יהפך להיות בייביסיטר וחבל על הכסף. אנחנו יוצאים הרבה בארץ ונהנים. כשיגדלו... כן, בטח, אני מקווה, כן, שיהיה להם עולם. אז מה הזיכרון הכי ראשוני שלך, או הכי רחוק מהילדות, הכי עמוק מהילדות שאתה זוכר? אני זוכר את עצמי כילד, מה אתה זוכר? בית חם. אהבתי ללכת למוסדות, הייתי ילד טוב בסך הכל, מעולם לא העיפו אותי מהמוסד, הייתי ילד טוב במבחנים, קיבלתי את הציונים הטובים. אני גם מאחל לעצמי ילדים שהוא ככה היו בתלם בצורה לא עשיתי להורים הרבה כאב ראש. כן. אולי כשהייתי נער יותר, הייתי קצת... איזה אירוע מכונן שקרה לך בילדות שאתה זוכר? משהו משמעותי שקרה לך? לא החיים השוטפים, החיים השוטפים אני מבינה. יש איזה אירוע שאתה זוכר אותו במיוחד? תראי, כן. היה דמות שהרצתי אותה. עד היום. דמות ש? הרצתי אותה. כן. שזה דמותו של הרב עובדיה יוסף. שאני כבר מגיל קטן זוכר את עצמי הולך לשיעורים שלו. אוקיי. וכילד, אני זוכר שפעם הוא פנה אליי ובירך אותי בצורה מאוד אבאית, כמו שהוא היה יודע,
זה חקוק לי מאוד מאוד, דבר שכאילו... בן כמה היית? אני חושב, 6, 5, 6, ממש ילד. הלכתי עם אבא שלי על השיעור, וכזה הוא פנה ובירך, אני זוכר שזה דבר ששמור אצלי. כן. היו לך אי פעם הרהורי, לא חרטה, אבל הרהורי עבירה? כלומר, למה אני צריך את האורח חיים הזה, הקשה יותר אולי? למה לא כמו כל חבריי החילוניים, או חברים, יש לך חברים חילוניים? אז חבריי החילונים לא היו לי. גדלתי סך הכל בחממה. כן. בשכונת, היינו שכונה מעורבת. בר אילן לא הייתה כולה חרדית. כן, היום היא כבר כולה חרדית. אחרי זה עברנו למעלות דפנה, בכלל היו שם 50% חילונים. נכון. אבל לא זוכר אף פעם ששאלתי את עצמי... היה לך ברור שזה... הייתי בטוח בעצמי, כן. כן, אהבתי את הדרך, ואני חושב שהתחברתי לזה. אבל החלום שלך היה להיות רב, והלכת לישיבות, והיית אפילו בסמינריון, אני לא יודעת איך קוראים לזה, בית מדרש לרבנים. נכון. אז למה לקטוע את זה בשביל משהו שהוא, אתה יודע, איזה ציפור על העץ? היום אתה בכנסת, מחר אתה יודע, מדברים על בחירות, אולי אתה יכול לא להיות בכנסת הבאה. תראי, הדבר ראשון, גם אם לא, אז לא קרה כלום. אנחנו לא מסעת נפשנו להיות כאן. אתה תנסה להיות מוסמך לרבנות? תשלים את החלום, תגשים את החלום בסופו של דבר? אני חושב שכן. כן? כן. תראי, להיות רב זה באמת היה חלום. לפעילות הציבורית, אני אומר לך ככה, כשאני נכנסתי לרשימה במועצת העיר, אז זו עוד רשימה שבעצם מי שקבע אותה, זו הייתה מועצת חכמי התורה. כן. ואנחנו התחנכנו ומחנכים גם את ילדינו לא להתווכח עם הוראות שמקבלים, וכמה שזה נשמע באמת גודע לך חלום. כן. לא חיים קלים ברוך השם. מישהו אחר אומר לך מה לעשות? כן. וואו, טוב. אבל לא, כשיש לך הערצה להחלטות שלו, אתה הולך עם זה. כן, יש מספר אנשים שאני מאוד מעריכה, לא אתן להם לקבוע לי את החיים. טוב, לסוג הערכה שונה. כן. ויותר מזה, גם אשתי שממש לא חשבה שבעלה יום אחד יהיה חבר מועצה או חבר כנסת, אבל כשהבינה שזה מגיע מסמכות רוחנית גבוהה, הלכה עם זה. כן. מה היא עושה, אגב? אשתי מתכנתת, כבר המון שנים, הייתה כאן בכנסת, היום היא במשרד המדע, מוכשרת מאוד, האמת היא שלא, פי כמה ממני, ועם יכולות, והיא מצליחה, אבל היא מתמרנת מאוד מאוד בין גם להיות אימא, ל5 ילדים שאבא שבקושי נמצא בבית, ויחד עם הקריירה. בדיוק היום מישהו אמר לי שאשתו ביקשה ממנו לעזור לה בניקיונות לפסח, והוא אמר, אני צריך לקבל את אישור הרב, פנה לזה רב, הרב אמר לו, לא, אתה צריך להמשיך ללמוד תורה, והוא אמר, וואלה, אחלה גבר. אני גם הולך לרב הזה. אתה הולך לרב הזה, כן. אתה עוזר בבית? כן. אפרופו, זה הוביל אותי לשאלה. כן, אני משתדל לעזור. לומר לך שזה יוצא תמיד פרפקט כמו שאשתי רוצה, אז כמעט אף פעם לא, אבל אנחנו בכיוון. מה, אתה מקבל כביסה, מוריד את הזבל? מה אתה עושה? מה התפקיד שלך? תראי, לא מצפים ממני מראש להרבה דברים קשים, גם הזמן וגם היכולות, וגם אולי החשק. החשק, זהו. תפסתי אותך. האמת צריכה להיאמר. אבל קצת ספונג'ה לפני שבת, וקצת פסח. אני כל בוקר לוקח את הילדים שלי. אני מעיר אותם, מכין להם סנדוויצ'ים. אתה? כל בוקר. על זה אני לא מוותר. איזה יופי. כן. אני כל בוקר פותח את היום שלי עם הילדים. רגע, אתה עושה בית חרוש לסנדוויצ'ים כזה? כן. שמת פרוסות? כן. ממש שם פרוסה, קצת גבינה, קצת מלפפון? לא, זה לא עובד ככה, קצת גבינה, כי כל אחד יש לו דרישה אחרת. מה הם דורשים? אחד חביתה, ואחד לחם מטוגן, ואחד רוצה דברים שלא יהיו, וצריך להמציא אותם, טוסט כמובן, סלטים מיוחדים. אני הולך איתם בראש שלהם. וזה לא פשוט. לא פשוט. בני כמה הם הילדים? בין 2 ל9. בין 2 ל9. בטח 9 גם כבר עובד במפעל לייצור סנדוויצ'ים. לא. עוד לא. אני לא נותן לו את זה, לא. זה האבא שלהם, זה אבא נותן. ואז אתה מפזר אותם במוסדות חינוך. נכון. אוקיי. זה שעה וחצי ואשתך הולכת לעבודה. יוצאת מוקדם, כן. וגם חוזרת מוקדם, כי מישהו צריך לאסוף אותם. כן. אבל זה רגעים, אני גם, באוטו, שאני איתם מחלק אותם, אני גם לומד את המשניות בעל פה. וקצת עובר איתם על החומר, באוטו תוך כדי. אבל גם בבוקר אני משתדל ככה לתת לכל אחד את תשומת הלב שלו. אתה יודע, בהפסקה אני ראיתי, לפני שנכנסנו לאולפן, אני ראיתי יש לך פאות. כן. אבל את הפאות אתה מעביר מאחורי האוזן, ואני, אולי פעם אחת, שאתה כמעט רב, לצורך העניין, סמכות בשבילי לפחות, למה בעצם אם צריך ללכת עם פאות, למה לא להראות אותם? למה להסתיר אותם מאחורי האוזן? האמת היא כזאת, ויש לך פאות ארוכות, אני ראיתי אותם. כן. תראי, האמת היא כזאת שפאות... אתה מוכן להראות לנו אותה? כן, זה הפאות שלי, וזה נמצא ככה מאחורי האוזן. אני אומר לה ככה, תראי, פאות זה לא חובה. יש איסור שיהיה לגלח לגמרי בתער, אבל פאות זה לא חובה. בגלל החשש הזה, אז בכלל העריכו את הפאה לגמרי. זה עניין של מנהגים. אשכנזים למשל, החסידים מוצאים את הפאות לפני האוזן. ספרדים ברובם לא היה להם פאות.
לא הלכו עם פאות. הרב עובדיה יוסף לא היה לו פאות ארוכות, אולי בילדות אני לא יודע, אבל בוודאי בעת זקנותו לא היה לו פאות. וגם לילדיו לא. נכון, נכון, חלקם הגדול בוודאי אין להם. כן. זה עניין של מנהגים. אני התחנכתי במוסדות שהיה פאות, לילדיי יש פאות. התחנכת במוסדות אשכנזי? חלק. בתחילה הייתי במוסדות ספרדים, אחרי זה בישיבה הגבוהה הייתי במקום אשכנזי. אבל... ושם כן היו פאות, ולכן אימצת את המנהג הזה. ולפני זה היה לי, כי כולם היה להם בילדות. היום כבר זה נהפך שגם לספרדים יש לכולם. כבר גם לילדים שלך גם יש? כן, כן. אוקיי. רק מגיל 3. רק מגיל 3, עד אחרי החלק. נכון. חלק איזה ביטוי אשכנזי, אבל בסדר. חלק, אני חושב שזה בערבית, תספורת בערבית. באמת? חלקה? אני חושב שכן. אז הם אימצו את ה... הם אימצו את זה, כן. אוקיי. זה נהפך למילה ביידיש. אוקיי. בוא נדבר קצת על פוליטיקה. אתה יודע, יש בזמן האחרון המון רחש בחש, כן בחירות, לא בחירות, תאגיד, לא תאגיד. אתה בכלל מבין מה קורה? אני גם לא מתבייש לומר שאני לא מבין. רק יש פה, העלית שתי נושאים, בחירות ותאגיד. כן. ואני אגיד לך על ראשון ועל אחרון. העלית את הבחירות. אוקיי. אני חושב שבחירות היום מיותר לעם ישראל. למה? סך הכל יש ממשלה טובה, עוזרת למוחלשים. אתה מיישר קו עם אריה דרעי, ראש המפלגה שלך. לא, אבל זה האמת. שהוא אמר את זה, אוקיי. אגב, הוא אמר את זה, אבל זה האמת. עכשיו, ואין סיבה אמיתית לבחירות. אריה דרעי גם אמר אתמול שמי שידרבן את הממסד ללכת לבחירות, גם יישא גם בתוצאות. עכשיו, יש פה מחלוקת גדולה בין ראש הממשלה לזה שר האוצר, כן תאגיד, לא תאגיד. לומר לך שאני מבין עד הסוף את כל נדבכי הנפש של כל אחד. ניסית ללמוד את זה? נדבכי הנפש. כן. מילה טובה. אוקיי, תמשיך, סליחה, אוקיי. כל אחד, מה באמת מסתתר אחרי כל אמירה שלו. מה מריץ אותו, כן. אני לא חושב שאני יודע עד הסוף, הכיוון כנראה כן ברור לנו. בוא, תגיד לי מה הכיוון. יש פה מאבק פוליטי, שכנראה אולי עטוף באיזה משהו מקצועי, ענייני, כנראה שיש פה גם מעבר, אני לא יודע. מה שכן מפריע לי בסיפור הזה, והעליתי את זה בכנסת כשאילתה ביום רביעי האחרון, ובאמת ליבנו איתם, זה עובדי רשות השידור. אנשים שמסרו מנפשם, מזמנם שנים, למען השידור הציבורי שלנו, ולא יודעים מה יהיה איתם מחר. כן, אבל פה הצביעות בעיניי. כי החוק הזה עבר כבר לפני שנתיים. כאילו, מה? לא קרה שום דבר חדש. אז לצורך מה התעוררתם פתאום? זה היה ברור. הליכוד העביר את החוק הזה. אגב, כחלון טוען שהוא בכלל לא טוען, הוא גם צודק. הוא לא היה בכלל חבר כנסת. וש"ס לא הייתה בקואליציה. וש"ס לא הייתה בקואליציה. הם העבירו את החוק. השר היה, השר ארדן שהיה שר התקשורת. אז ממה נפשך? נכון, השאלה היא שאלה קשה, שצריכה להיות מופנית אליהם. רק אנחנו עדיין כאנשים שהיו באופוזיציה באותו זמן, כשרואים את הדבר הזה מול העיניים, קשה לנו לראות את זה. להתעורר ברגע האחרון? אתם ידעתם כבר לפני שנה שהולכים לפטר 1,000 איש, או מאות אנשים. ש"ס תמיד העלתה את הנושא הזה, שחייבים לדאוג לעובדי רשות השידור עד האחרון שבהם. אבל אתה אומר, לא נכון ללכת על בחירות על זה. תמצאו פתרון לזה. צריך... מה הסיבה ללכת לבחירות עכשיו? אבל לא, לדעתך, צריך להקים מחדש את רשות השידור ולסגור את התאגיד, או לסגור את רשות השידור ולדאוג לעובדים ולהקים את התאגיד. אני סמוך ובטוח שמהחדר שישבו שר האוצר וראש הממשלה יצא עשן לבן. לא, אני גם חושב שזה מה שצריך להיות. אני גם שמח שיש מבוגר אחראי בממשלה הזאת, השר דרעי, שכל הזמן קורא ביניהם, לא באמת, קורא אליהם לשלום. הם גם אומרים את זה שטוב שיש כאן אדם מבוגר על השולחן, ואנחנו, כל החלטה שהיא, אנחנו נשמח, ונקווה רק עוד פעם. אני כאדם, כחבר כנסת פשוט מן המניין, זה מה שמטריד אותי. אוקיי. ועניינים אחרים, מדיניים, בוא נאמר, האם לדעתך צריך להכיל את החוק על שטחי C, כלומר, אותם שטחים שנמצאים באחריות מלאה של ישראל, הן ביטחונית והן אזרחית. כמו מעלה אדומים, כמו מעלה אדומים, כמו גבעת זאב, לא, גבעת זאב לדעתי כבר, זה סופחה לירושלים. אריאל, גוש עציון. אבל כן, כל הגושים, שטחי C, הם שטחים ברורים, יש שם 400,000 פלסטינים, או 100,000, או 200,000, או לא משנה כמה. תלוי את מי שואלים, את המספרים. המספרים מאוד נודדים בין הימין לשמאל בתוך אחד אומר 100,000, השני אומר מיליון. אין מספר מדויק. אין מספר, כן. אני אגיד לך ככה, גם נקרא לזה הגוף, הקבוצה הימנית, הניצית יותר בקואליציה, גם מבינה שאי אפשר לעשות הכל בזבן וגמרנו. אני שואלת אותך. לא, אני אומר,
אתה אומר, גם לדעת הניצים ביותר, הם מבינים שאי אפשר לעשות את זה. שאי אפשר לעשות הכל בבת אחת. הם דורשים להכיל את החוק על כל יהודה ושומרון. לא, החוק היום, מה שהוצע, ודנו בוועדות השונות, סליחה. התחילו לדבר על מעלה אדומים, יש פה איזשהו תהליך, אנחנו כחברי קואליציה בוודאי נהיה מחויבים להחלטות הקואליציה. אין ספק, תראי, יש דבר שהוא אבסורד. לא יכול להיות שתושב מעלה אדומים שרוצה לקבל רישיון למרפסת, צריך לעבור סרט אימה. בשונה עם אדם שגר 12 קילומטר לידו, לא שבירושלים זה הכי קל, אבל עובר תהליך יותר מקוצר. יש דברים שהדעת לא סובלת לזה. אוקיי. אז מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, או המשך המצב הקיים עד שכולם יבינו שהוא לא יודעת מה? אני אגיד לך תשובה... אני בעצמי לא יודעת לאן, מה הולך להיות. תשובה שהיא אולי תתפס בעיניי כתשובה מתחמקת, אבל לדעתי היא התשובה הכי נכונה. אז תנסה לו, אוקיי. לא, התשובה הכי נכונה. אוקיי, אני איתך. כן. תראי, כרגע אין דיון אמיתי על השולחן. אין כרגע נושא שבאים להחליט האם יש... אל תהיה לי פרשן. לא. לא, בבקשה לא להיות פרשן. אני שאלתי אותך, האם אתה, מיכאל מלכיאלי, חבר כנסת מטעם ש"ס, חושב שפתרון שתי המדינות הוא הפתרון הנכון בשביל עם ישראל ומדינת ישראל? אז אני חוזר ואומר, הדעה שלי האישית היא לא רלוונטית, כי יש לי דעה בזה. אז תגיד לי מה הדעה שלך. אבל היות לא, אני לא רוצה פרשנות. אני רוצה לדעת מה עמדתך. אני עונה לך. העמדה שלי... עזוב אותי משמעת קואליציונית. לא קואליציונית. אז אוקיי. יפה. לא קואליציונית. אוקיי. הדעה שלי האישית כמיכאל היא לא רלוונטית. כשהדבר יהיה על השולחן, ש"ס תלך למועצת החכמים שלה ותקבל החלטה. עוד פעם. היא לא מתחמקת. לא, היא לא מתחמקת. לא. העמדה שלך לא מתחמקת. היא התשובה הנכונה. איזה יום יהיה מחר? אתה גם הולך לשאול את מועצת החכמים? לא. סתם, זה היה בהומור גם כן. אבל אתה יודע, צריך בסוף לבן אדם, יש עמדות, הוא יכול להגיד. אני בעד, אני נגד, אבל מה שתחליט מועצת החכמים. אבל יש לך דעה, למה אנחנו לא יכולים לדעת? מה יהיה? כי אני כאן על כיסא של חבר כנסת, וכחבר כנסת, הדעה האמיתית היא הדעה שאמרתי. אז איזה חוקים אתה רוצה להעביר? מה חשוב לך להעביר? יפה. אז אני, קודם כל, נאחז בשתי דגלים מאוד משמעותיים, שש"ס בעצם מייצגת אותם, הלכה עם זה לבחירות, וזה בעצם הציבור רואה בה. קודם כל, הדגל החברתי, זה אחד, והדגל הדתי, על שמירת המסורת והדת היהודית. ואני אדבר על שתי הדברים. אני הגשתי הצעות חוק גם חברתיות מאוד, ניתן לך כמה דוגמאות מהם. כבר הגשת הצעות חוק שעברו? לא, עוד יש לי הצעת חוק שכבר עברה טרומית. עברה טרומית? כן. אוקיי. זה היום, בקואליציה של היום... שזה בעצם ביטוח לאומי, שבני ישיבות לא ישלמו ביטוח לאומי, אלא כמו תלמיד תיכון, שבעצם יש לו פטור עד גיל 18 או 19, עד שהוא בעצם... עד שהוא מתגייס. נכון. עד שהוא מתגייס בעצם. לא. גם אם הוא לא מתגייס, יש לו פטור עד גיל 19 או סוף י"ב המוקדם שמביניהם. אוקיי. לא משנה אם הוא יתגייס או לא יתגייס, זה לא משנה כרגע. אוקיי. והתלמיד החרדי, יש לו בעצם אפליה לרעתו. הוא משלם ביטוח לאומי. שהוא משלם ביטוח לאומי מגיל 18. נו. והצעת החוק אומרת שהשנה הראשונה של הישיבה גבוהה תשתווה לי"ב בעל יסודי, שיהיה לו פטור מזה. אבל השאלה, לכם, הלימוד אצלכם נמשך עד סוף אוגוסט או אמצע אוגוסט, כלומר יש לכם משהו בין הזמנים או השד יודע מה. שנת הלימוד שלכם לא נגמרת כמו י"ב שזה נגמר בעצם בחודש יוני. עוד חודש אצלנו, זה לא משמעותי. אז תעשו את זה כמו י"ב, תגידו יוני. זאת הצעת החוק, עד סוף י"ב, לשון החוק, עד סוף י"ב או עד 19 המוקדם מביניהם. לא ביקשתי שקל אחד שתלמיד הישיבה יקבל יותר, מאשר תלמיד בחינוך הממלכתי. אבל אתה משווה את סוף י"ב לסוף שנת לימודים של הישיבה? כלומר, של י"ב. כן, אוקיי. וזה עבר בהצעת טרומית. נכון. אוקיי. בתמיכת הממשלה. באמת, אם יש עיוות כזה, צריך לתקן אותו. אז למה המחנה הציוני התנגד לזה? אין לי מושג, גם בטח... שאלה טובה. כן, אבל זה לא, אני לא מייצג את המחנה הציוני. ברור. כן, אני לצופים, נותן חומר למחשבה. כן. יש עתיד תמכו בזה. כי אני מניחה שיש עתיד תומכים במשהו של החרדים, זה כבר אפילו, אתה יודע, זה אפילו לא מעורר, אני לא יודעת איך להשתמש באיזה מילה להשתמש, אבל הם רוצים להתקרב אליכם לקראת עד עכשיו זה רק הפרשת חלה. כן. היה הפרשת חלה וטלית בכותל, עכשיו זה גם מגיע לכנסת, זה התקדמות. התקדמות, הם רוצים את זה, כן, הם חברים טובים, הוא ואריה יהיו בסוף חברים. אבל אנחנו לא שוכחים את העבר. אתם לא שוכחים? כן, אנחנו לא, יש לנו... הבאת לנו תמונות, בוא נראה קצת תמונות, ואז נמשיך לשאול אותך כל מיני שאלות ככל שיותר לנו זמן. חלקם הצוות שלי ידע גם להביא ככה בצורה... אבל תמונה אחת לא הבאת לנו של אשתך, זה לא בסדר. ושל האחים שלך, זה אתה. כן, אופניים זה היה 3,
מה האופניים? זה היה חלק מהילדות שלי. אה. כן. עד היום אני אוהב לנסוע באופניים. אתה רוכב על אופניים? לא יוצא לי הרבה, אבל מדי פעם, כן. אוקיי. הנה עוד אחד של אופניים, רוכב שם באזור של ברי, איפה זה? זה בוואדי בין רמת שלמה לרמת אשכול. אוקיי. זה אחד מהרגעים היפים ביותר. התמונות היפות ביותר שיש לי נמצא אצלי גם בחדר, פה בכנסת, בבית. זה רגעים מכוננים. כן. היה לך זקן יותר ארוך ועם מגבעת, ומה הוא אומר לך פה? תראי, פה הייתי כאדם פרטי, לא כאיש פוליטי. באתי אליו עם 40 תלמידים שלי שלימדתי, ונתן להם ברכה, סיפרתי לו על המוסדות, צורת הלימוד שלנו, על המבחנים, בירך אותם. כן. זה היה רגעים מיוחדים. מתי זה היה? כמובן לפני 7 שנים. לפני 7 שנים, הלאה. פה עם אריה, עם הרב אריה. נכון, יושב-ראש התנועה. כן. אחד מהדמויות שאני... אתה מעריץ אותו? כילד. כילד. מאז שהייתי ילד, עכשיו אתה בוגר. מאז שאתה ילד. כן. אוקיי, נמשיך. הילדים, 5 הילדים, בת אחת ונסיכה אחת ו4. רגע, מה השמות? תן לנו מימין לשמאל, הילד שישב הכי קרוב אלינו. דוד. זה הגדול. אחרי זה שירה. כן. אחרי זה יעקב. כן. הקטן יותר זה אריאל ושמואל. זה על שמות של משפחה. דוד נולד בערב שבועות. אוקיי, ברור, דוד, ברור. שירה זה שם שאשתי מאוד אהבה. אוקיי. יעקב זה חמי. אוקיי. אריאל... אצלנו הספרדים קוראים בחיים, אני מקווה שכן. כן, בדיוק. אריאל גם שם שאהבנו, ושמואל זה אבא שלי. זה אבא שלך, אז שיהיו בריאים. איך קוראים לאשתך? תהילה. תהילה. יפה. עכשיו, אתה גם למדת לימודים אחרים, לימודים תואר ראשון באוניברסיטה, זאת אומרת, זה בנוסף ללימודי הרבנות, למדת תואר ראשון תואר ראשון בחינוך. באוניברסיטה העברית? לא, השני עשיתי בעברית, הראשונה עשיתי במכללת בית וגן, חינוך, אז התעסקתי בחינוך, אהבתי את הנושא, אהבתי מאוד את התואר, היה תואר מרתק. בתואר שני, אני כבר סיימתי, חסר לי עוד איזה מבחן אחד אחרון, במדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית. באוניברסיטה העברית. בתוכנית למנהלים כזאת, התוכנית הקצרה יותר. כן. אז אתה עוד... קצרה, שנה פלוס, יומיים בשבוע, לא פשוט. לא, זה הכל בסדר. שמונה קצר לאדם שכל כך עבד, זה קשה. כן, לא, זה ללא תזה, פשוט. זה תואר שני ללא תזה. ועשינו לך גם שאלון קצר, כזה מין... בוא נראה איך אסוציאציות. אתה איש של בוקר או איש של לילה? לילה. לילה, למה? מה קורה בלילה? עד 2-3 אני עדיין עובד במייל, עובד עם אנשים, זה השעות הכי יפות שלי. טלוויזיה יש בבית? לא. שום דבר. אז כלומר, זה לא, אין לך תוכניות ריאליטי או חדשות. לא. אתה רואה חדשות באינטרנט? לא, מדפדף באתרים, בפלאפון. כלומר, אם אני אשאל אותך... תמרי שלום או יונית לוי, אתה לא יודע במי מדובר. אני מכיר את השמות, לא יודע במי מדובר. לא יודע איך הם נראות, יעברו פה לידך, לא תדע. לא בטוח שאני אזהה. ברצינות? נכון. כלומר, שמות, חיים יבין? חיים יבין ידע מזה. הבנתי, אוקיי. אז בוא נמשיך. גפילטה פיש או חיימה? גפילטה פיש. גפילטה פיש? מי מכין? אשתי. יש לה משהו גם אשכנזי, אבל זה אני אוהב את האוכל. אתה פשוט אוהב את זה, זה הנה מפתיע. בוא נמשיך. ראש השנה או פסח? ראש השנה. למה? זה יום שנותן לך, קובע לך את כל השנה, יום משמעותי מאוד, מתכוננים ליום הזה. פסח מתכוננים בעבודות, אבל קשות. פסח הוא ראש השנה לחודשים. נכון, אבל ראש השנה זה יום שדנים אותנו, יום של מלכות, ראש השנה. ראש השנה, אוקיי. ללמוד תורה או לעזור בבית? אשתי רואה אותנו עכשיו או לא? היא תראה, אין לכם טלוויזיה בבית הזה. אוהב מאוד ללמוד תורה. אוהב מאוד ללמוד תורה. כמה שעות בשבוע אתה מקדיש לדבר הזה? לפחות שעה ביום. לפחות שעה ביום, וואו. אוקיי, נמשיך. צבא או ישיבה? מי שבנוי לשבת ללמוד בישיבה, ישיבה. אוקיי, מה עוד יש לנו? חופשה בארץ או חופשה בחו"ל? בארץ. איפה אתם אוהבים? בצפון. בצפון? כן. יש שם ליד כנרת, יש כנרות, יש מקום לחרדים. יש... כל מיני צימרים פרטיים, עם המשפחה, עם האחים. יפה מאוד. אוקיי. תל אביב או ירושלים? ירושלים. כאילו... ודאי. ברור. ירושלים של זהב, מה זה? אוקיי. טוב, מה תרצה להיות שתהיה גדול? הכנסת מוצאת חן בעיניך? איזה שר תרצה להיות אם תמשיך להיות בכנסת? לא, אני אוהב את העבודה הפרלמנטרית, כיף לי פה, אני מרגיש שאני עושה שליחות טובה. כן. מקווה להצליח. מקווה להצליח, ואיזה חוק אתה רוצה, הדבר שהכי תרצה להעביר. כמה שיותר לעזור לכמה שיותר אנשים. אוי, זה גדול מדי עליי.
יש איזה חוק אם ספציפי? אני יכול לעזור לקשישים, לנכים, לשכבות המוחלשות, לקצבאות ילדים, למשפחות שצריך... אנחנו נמצאים בשבוע של נגישות לבעלי נכויות, וצריכים באמת להפוך את המדינה לנגישה. נכון. אני מאוד מודה לך שבאת אלינו לאולפן. בהצלחה שיהיה לך. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי. להפעם להתראות בשבוע הבא, באותו מקום ובאותה השעה. עוד שומעים אותנו. באמת, אתה יודע, אני שמעתי ראיון עם מנכ"ל בנק הפועלים, אריק פינטו, שהוא חולה פוליו, והוא סיפר איך הוא הגיע לתיאטרון מסוים, והוא לא הצליח לעלות לבמה כי לא היה מעקה.